שלום לכם, ערב בתוכנית בעקבות חשיפת הקלטות נתניהו בחדשות 13, אותה שיחה שלו עם איוב קרא, פרסם אחר הצהריים משרד המשפטים הבהרה בכל מה שנוגע לסוגיית ניגודי העניינים של ראש הממשלה, אנחנו נפתח בזה. בית המשפט דן היום בעתירת עמית הלוי, מספר 36 ברשימת הליכוד, הדורש להעביר מנדט מיהדות התורה לליכוד. סדרה חדשה, שנאת מוות, שמה עוסקת בטענה שיהודים שונאים ערבים ובודקת אם כך. למה זה קורה? אנחנו נדבר עם היוצר רון כחלילי. ואמזון, ענקית המחירות ברשת, בדרך לישראל. תרשמו לפניכם, 12 בספטמבר, הדי-דיי. אנחנו מתחילים. שלום אילן מרגלית. שלום... יפה. אם ראש הממשלה קורא לך ככה, גם אני יכול לקרוא לך ככה. זה אומר שאני לא במקור אבו, אבל אפילו לא יודע את השם שלי. תראה, אתמול ערוץ 13, ספי עובדיה מביא סיפור יפה, והישג עיתונאי מרשים, הוא מביא הקלטה של ראש הממשלה, מדבר עם השר התקשורת איוב קרא, בנוגע לערוץ 20. מדבר. כן, גוער. בסדר, אתה יודע גם אנחנו. מדבר. עכשיו... קודם כל צריך לעשות פה סוג של גילוי נאות, אני הגשתי באותו זמן את התוכנית, ממש דיברו עליה, היא כבשת הרש, שמדברים עליה, התוכנית הכי פופולרית שאתה... ואני נאלצתי להיות פאנליסט אצלך בתוכנית. אתה נאלצת לעבוד אצלי, לא כמו עכשיו שאני עובד אצלך. ובוא נאמר, זה באמת הייתה כבשת הרש, כי אנחנו מדברים על 2% רייטינג גג. כמה, אתה יודע, בעצם הבחנה אחת, אני מדבר על משהו ברמה, אתה יודע, ברמה ערכית קולגיאלית מוסרית. בזמן אמת, ואתה עדי, ויש פה עוד אנשים שהיו באותה תקופה גם בערוץ 10, ויודעים את זה, שהיה את הניסיונות לסגירת ערוץ 10 וכולי, חושב שעמדנו שם וקראנו יחד עם אנשי ערוץ 10, לא לסגירת ערוץ 10, וחשבנו שזה לא ראוי שיסגרו מקום עבודה ושאנשים יעבדו את עבודתם. בניגוד לזה, ערוץ 10 הוא זה שאתר נגד ערוץ 20 במטרה לסגור אותו, אתר לבגץ, משם התחיל בעצם כל הסיפור, גם של ההתערבות וכו'. וחשבתי שמן הראוי היה שאתמול במהדורה, היו עושים סוג של גילוי נאות, שהם עמדו מאחורי הדרישה לסגירת ערוץ 20, וגם שבזמן אמת הם לא עמדו שם לצדנו. סגירה או לסיפור של החדשות? לא, על זה, זה התחיל מזה. העתירה הייתה שהם מפירים את תנאי הרישיון. וזה במידה מסוים תכאיב לי, כי אם אנחנו מדברים על קולגיאליות, ערוץ 10 קיבל את כל הקולגיאליות שבעולם, קיבל את... ויש אנשים, יש מקומות שפחות קיבלו. וזה ההבחנה שלי, כי אני לא רואה מעבר לזה, הסיפור הזה הוא סיפור מנופח וחסר משמעות. טוב, שתי הערות שלי לעניין הזה, אם אתה מרשה לי. בכל זאת, הפעם אתה בוס. אוקיי. הערה ראשונה... קיבלתי את העוש של אראל מרגלית. הערה ראשונה, הסיפור של ספי עובדיה בחדשות 13, סיפור מצוין. והוא מצוין. הטעות של... עמיתנו, לדעתי, בערוץ הייתה שהם ניסו לקחת את זה הרבה יותר רחוק ממה שזה, וזה בפני עצמו סיפור טוב. הניסיון לקחת את זה עוד רגע לאיזה תיק 7,000, ולהוכיח שיש שם איזה ניגודי עניינים אסורים ופלילים, נדמה לי שזו טעות, וחבל שהם עושים את זה, כי הסיפור עצמו הוא סיפור טוב, אין שם מעבר לזה. זה עניין אחד. הדבר השני זה ביקורת על נתניהו. אתה שומע את נתניהו משקיע הרבה אנרגיה וצעקות על איוב קרא, עד כדי דרישה לבטל את מועצת הכבלים והלוויין. עכשיו, המועצה הזו, עזוב את זה שבעיניי היא צריכה להיות מבוטלת כי היא אנכרוניסטית, היא רעה, אבל עזוב אותי, אני לא חשוב. נתניהו, לזכותו יאמר, אפשר למתוח עליו ביקורת על הרבה דברים, זו תפיסת עולם שלו, ממש תפיסת עולם שלו, לבטל את כל הרגולציות האלה. 10 שנים הוא בשלטון, לא עשה עם זה כלום. ואני... לא אגן על נתניהו בנושא הזה, כי אני לא יכול להתווכח איתך שלא נעשה כלום. אני רק חושב שבקונסטלציה המשפטית, משילותית במדינת ישראל, ותכף אולי נדבר על זה בהקשרים אחרים, הוא לא יכול לבטל את המועצה הזאת. ויותר מזה, ועדת פילבר שישבה על הסיפור הזה בדיוק, על פתיחת שוק הטלוויזיה, וצריך לפתוח את שוק הטלוויזיה. ידידי, שנייה, תן לי לסיים. הוועדה הזאת היא בעצם, אני לא יודע מה עלו במסקנותיה, כי פילבר הוא היה חשוד ואחר כך עד מדינה, וראש הממשלה לא יכול, אם הוא רוצה אני לא מקבל את הטענה שהוא לא יכול. האיש הוא 10 שנים בשלטון. בשנה הראשונה אתה עוד לא מבין מה אומרים הפקידים, מי עושה תה, אתה לא יודע שום דבר. הוא 10 שנים בשלטון. ב10 שנים יכול להרוס מדינה, לבנות מדינה, לפרק את בית המשפט, להרכיב בכלל, הכל אתה יכול לעשות. 10 שנים זה נצח.
ובעשר שנים האלה הוא לא קידם את היוזמה. אנחנו חלוקים. את היוזמה, לא שאני מאמין בה, שהוא מאמין אבל, בה. אבל כן, מקום. אבל זה, אז בוא נדאק, הוקמה ועדה שהייתה אמורה לטפל בזה, הדברים האלה לא יקרו. הוועדה שמה. מה, לא הוועדה שמה, פילברד מדינה. אנחנו נבחר בפשוט, ממתי הוא עוד מדינה, מ-2009? לא, הוא לא עוד מדינה, אבל... 2011, 2012, הוא עסק בשנים האלה. תקשיב, אבל פילברד הספיק להיות לדעתי מנכ״ל משרד התקשורת, פחות משנתיים. אבל מה פילביר? נתניהו מ-2009. אבל אתה לא יכול לבטל את זה כי אתה רוצה כגחמה של ראש ממשלה. אז מה? טוב, נו, אז כבר, הוויכוח פה נכנס ללופ. טוב. אתה יודע מה? בסדר גמור. בוא נצא בקריאה אחידה. בוא נבטל את הרגולציה. תודה רבה, הנה, אני מסכים. יואב קרקובסקי, שלום. יש תחום אחד שלא סיקרתי. באמת, אני 23 שנה עיתונאי. תחום אחד לא סיקרתי, זה ברנג'ה, אבל אני מכיר את העניין. אתה מכיר את זה מהצד העניין... השני של אלה שלא כותבים עליהם. מאלה שכותבים כן. עליהם, לא כותבים עליהם, סוגרים מהם את מקום עבודה, לא סוגרים מהם את מקום עבודה, עברנו את הכל. אבל, דבר אחד, זה נקרא ברית המועצות. של איחוד בין מועצת הרשות השנייה לבין מועצת הכבלים והלוויין, דבר שמדברים עליו עוד לפני שנתניהו הפך להיות ראש ממשלה. זה לא רעיון רק שלא לסגור את מועצת הכבלים והלוויין. לא ממשלת אולמרט שקידמה את זה, ולא ממשלת שרון שקידמה את זה, ולא ממשלת ברק שקידמה את זה, ולא ממשלת נתניהו שקידמה את זה ב-96, לא עשו עם זה שום דבר. אבל בשיחת טלפון אחת, הוא אמר, תסגרו, תפזרו. זה רק מראה עד כמה זה... וגם זה לא עשה שום דבר. בסדר, אני יכול להגיד, קלמן, להתקשר אליו. קלמן, אני רוצה שתסגור בית המשפט העליון, זה יעזור לי? לא ניסית אפילו פעם אחת. אז אני אנסה הערב, אני אבדוק את זה איתך. יואב, בוא נדבר על הקטע הפוליטי. כן. אנחנו נוטים לחשוב, ונדמה לי שגם במקרה הזה, שכמעט כל דבר שצץ על השולחן בתחום הפוליטי, מחזק את אלה שבעד נתניהו, ומחזק את אלה שנגד נתניהו, כל אחד בעמדתו. נתניהו הגיב מהר מאוד, ואסף את הסיפור הזה אליו. נכון, הוא אמר ההפך. ערוץ 13 עשה לי שירות. הוא בשירות הקמפיין שלי. תראו מה ניסיתי לעשות כדי לשנות את השיח שהוא כל כולו שמאלני בתקשורת. אגב, באולפן הזה בעיקר כולו שמאלני בתקשורת. רק שמאלנים יושבים סביב השולחן הזה. אתה לא רוצה להתחיל איתנו עכשיו בספירת ראשים. לא, אני לא... אתה לא תרצה טוב שם. אתה לא תרצה שם טוב, אז בוא, אתה לא רוצה. אני אוהב את התוכנית היום. אני לא עושה ספירת ראשים, ואני גם לא זה, אני רק אומר, כולם פה שמאלנים עכשיו. בשולחן הזה, הספציפי. וזה שעה די טובה. יש פה שני ימנים ואחד חסר דעה. בוא נמשיך. עכשיו, אז לצורך העניין, מבחינתו של נתניהו אסף את זה אליו, אני חושב שלא רק שהסיפור הזה לא מזיק לו, הסיפור הזה מועיל לו בהרבה מאוד היבטים. הקמפיין של נתניהו בשבוע האחרון בפרט הלך פנייה חדה לכיוון התקשורת, בעיקר התקשורת הממוסדת, ערוץ 12, ערוץ 13, עוד רגע הוא יתחיל להתעסק גם איתנו, תהיו בטוחים, גם התאגיד ייכנס לעניין הזה. אנחנו כבר היינו בסיבוב הקודם. היינו בסיבוב הקודם, עוד נחזור בסיבובים הבאים, אל תדאגו, אנחנו נמצאים שם כל הזמן בסביבה, זה יגיע, ולצורך העניין מבחינתו של נתניהו בוודאי שהוא לא ניזוק, אני בהיבט המשפטי חושב שגם במישור הזה, אם מישהו ניסה לקחת את זה לכיוון ההוא, דווקא חוות הדעת של היועץ המשפטי לממשלה אחר הצהריים, מחזקת את האמירה שדווקא בנושא ערוץ 20, אם לא בוואלה ובזק שם יש הסדר ניגוד עניינים ברור, לגבי ערוץ 20 לא היה הסדר כזה, ולכן ראש ממשלה יכול בתוקף תפקידו כראש הממשלה, להורות לשר הבריאות, תסגור לי את בית חולים תל השומר, אני רוצה לסגור אותו, זאת המדיניות שאני רוצה להטוות, ואותו דבר הוא יכול להגיד לו על מועצת הכבלים והלוויין, לשר התקשורת. לצורך העניין, יש בהקלטות האלה צבע, יש בזה אווירה, יש בזה הישג עיתונאי יוצא מן הכלל. זה מעניין מאוד לדעת איך הדברים נשמעים מאחורי הקלעים, לגמרי. אבל מעבר לזה, אני לא מאתר את הסיפור המשפטי פלילי, ואני בהחלט חושב שזה מסייע לקמפיין. אגב, איוב קרא הגיש באמת תלונה למשטרה? אני לא יודע, הוא הלך למשרדי להב 433. ממקורותיי כאן במערכת לגבי האם אפשר להגיש תלונה בלהב 433 ולא רק להיחקר שם, אז שם לא ניתן להגיש תלונה, אלא בתחנת המשטרה. לא משנה, נכניס אותו לחקירה. אם אתה כבר פה, בוא תיכנס. אם היה על הדרך, אני אגיד לך, אני, כן. עכשיו גם אין לך חסינות. אני אגיד לך, אני לוקח את אני חושב שיש לי פרשנות אחרת, מתחום כדורגל, מה שקורה פה בשבועיים האחרונים. בסך כל מערכת הבחירות, תסכים איתי, עמדה במקום. כי לאף אחד לא היה כוח. עכשיו, במערכת בחירות כזאת, כולם משחקים בונקר. אתה רק לא רוצה לחטוף גול. אבל כשיש לך הזדמנות למתפרצת, אתה רץ למתפרצת. היה לנתניהו, נתנו לו בשבוע שעבר, גם 12, הטעות של גיא פלג,
תיקן, לא תיקן וכולי, היה הזדמנות למתפרצת. אתמול 13 הזדמנות למתפרצת. הפוך, בני גנץ ביום ראשון ילמלא סיפור התקיפה של חיזבאללה, אז כולנו היינו עוסקים שוב, בטעות של הליכוד, בקמפיין של הליכוד, ששם את הסרטון שלו שם בגבעתיים. אין פה בעצם קמפיין. לא, לא, אין קמפיין. כולם מנצלים טעויות של הצד השני, וככה משחקים כדורגל. אנחנו שבועיים לבחירות. יפה, תודה. אנחנו שבועיים לבחירות, פחות כמעט 10 שעות הצבעה, זאת אומרת, ביום הזה, בעוד שבועיים, אנחנו נהיה כבר עמוק בתוך יום ההצבעה, 9 שעות לתוך ההצבעה. אתה כבר לא יהיה לך קול ביום הזה. להפך, אתה לא יודע שיום הבחירות זה היום הכי קל לכתבים. רק מ-10 בערב, מ-8-9 בערב. אנחנו צריכים להתארגן לקראת הקמת הקואליציה. זה העסק שבכל מקרה בסוף הכי מורכב. יש לכם ראש שנה, יום כיפור, סוכות, הולך להיות מעניין. אבל שמור כוחות יואב קרקובסקי לקראת הקמת הקואליציה. אולי הולכים במאי לעוד בחירות, לך נדע. תודה רבה, תודה יואב. למה מאי, ינואר. עורך הדין שמחה רוטמן, שלום. שלום. אתה מייצג את עמית הלוי, מקום 36 ברשימת הליכוד לכנסת הקודמת, בתביעה שהוא הגיש כדי למכר. הליכוד קיבל 35 מנדטים, הוא המנדט הבא, הוא דורש, אתה מייצג אותו, להעביר מנדט אחד מיהדות התורה אל הליכוד, כדי שהוא ייכנס, אני לא יודע אם אנחנו לא עוברים לגזרת התיאוריה, כי אוטוטו כבר אין לאן להיכנס, יש בחירות, כפי שיואב הזכיר לנו בעוד שבועיים. אולי עוד אפשר לבטל. כן, איפה זה עומד הסיפור הזה? היום היה דיון סוער. היום היה דיון די ארוך, שלרובו אני לא יכול להתייחס, כי למרבה ההפתעה, הוא היה בדלתיים סגורות. מה זאת אומרת? עוד שנייה. אוקיי. אבל אני כן יכול לדבר על זה, שבעצם התחלנו תהליך עם 10 קלפיות, שהיו בהם טעויות ספירה, שהראו שקיבלנו מספיק קולות כדי להעביר מנדט. לא מדובר על זיופים. טעויות ספירה. מדובר על ספירת קולות שספרו ליכוד ורשמו עבודה, נגיד. רשמו, הסתה, כל מיני טעויות. מצאנו ככה 185 קולות, ועוד גרענו כל אחד משס שנרשם בטעות, שזה היתה את הכף על המנדט השביעי של הבדר אופר, למי שממש פריק של הנושא. זה מה שמצאנו ביום ראשון לחמישי בשעה 4:50 כשהגשנו את הזה. זה היה המצב נכון. 4 חודשים אחורה. לפני 4 חודשים. מאז התחילה סאגה בלתי נגמרת, שמשום מה, וזה אני אומר בצער, השופט מלצר, יושב ראש ועדת הבחירות, נראה כאילו הוא תפס צד. ובמקום לנהל תהליך באיזשהו שוויון נפש לגבי תוצאות תהליך, בהתחלה זה התחיל בזה שהוא נתן לאגודת ישראל לעיין בקלפיות כמה שהם רוצים, ולנו חסם, לא נותן לעיין בקלפיות. אחר כך, אחרי שמצאו את כל הקלפיות ואת הקולות, ועשו עיונים וספירות בוועדת הבחירות והכל, נמצא שמה שנקודה שבה התחלנו היא הנקודה שבה סיימנו. אמנם לא 185 אלא 303 ומספרים אחרים, אבל בסופו של דבר היתרון המספרי, ועם זה נפתח הדיון היום בבוקר, שהשופט סובל בהרכב אמר, היתרון המספרי אומר שהמנדט אמור ללכת לליכוד, ועמית הלוי אמור להיות חבר הכנסת. אז על מה הדיון עכשיו? אבל זהו. לפני שבוע, אנחנו מדברים על 4.5 חודשים אחרי הבחירות, השופט מלצר, יושב ראש ועדת הבחירות, הגיש לבית המשפט והוא אמר, אתם זוכרים שהייתה קלפי כסרא סמיע 2, שאני כתבתי לגביה שלא צריך, שהיו בה אי סדרים וזיופים, אבל לא מספיק בשביל לפסול אותה. עכשיו יש לי כל מיני ראיות מנהליות מחקירת המשטרה, שבגללה אני מבקש שלא תספרו אותה. אף אחד לא הגיש עליה ערעור. אל תספרו אותה. זאת אומרת, למרות שמבחינת הספירה עמית הלוי נכנס, בפועל אל תספרו את הקלפי הזאת. ואז אם גורעים מהספירה את הקלפי הזאת, כן. המנדט נשאר ביהדות התורה ולא עובר לליכוד. נכון. אוקיי. אנחנו אמרנו, למה את הקלפי הזאת? יש כ-140 קלפיות. נכון להיום יש 30 קלפיות בחקירת משטרה פעילה. תיקח את כל הקלפיות האלו ותגרע. יש כ-150-140 קלפיות שהועברו למשטרה. מתוכם 30 כבר נפתחו, אבל יש עוד כאלו שעדיין לא נפתחו. תגרעו את כולם. אם זה... יש לי שאלת כופר, אפשר? אני לא בא, זה הכל יוצא מן הכלל. אתה שמעת על ה-29 במאי? ב-29 במאי קרה משהו במדינת ישראל. כנסת ה-21 הודיעה על התפזרותה לכל רוח. זאת אומרת, גם בהלכה... למה? שאלה טובה. למה? לא. שאלה טובה. למה הכנסת הודיעה על התפזרותה? בגלל שראש הממשלה בנימין נתניהו, אם היה מחליט להמתין ולהחזיר את המנדט... רגע, אתה מרים לו להנחתה, אני מרגיש שהנחתה מגיעה. התשובה היא עניינת. לא, מר רוטמן, אתה שאלת אותי, אז אני אענה לך. אתה שאלת אותו. אני שאלתי אותו והוא החזיר לי בשאלה. מר נתניהו, להריב זה טוב, מר נתניהו בחר לחופף את החוק, ללכת... זה דיון אחר. במקום ללכת לנשיא, להטיל על מישהו אחרת ולכת הרכבת הממשלה. למה נתניהו
עשה את זה? כי לא הייתה לו קואליציה. תודה. רגע, עכשיו יכול לדבר? לא, אבל אם הוא היה ממתין עד עכשיו, יכול להיות שהמצב בכנסת היה משתנה, קואליציה שלו הייתה יותר יציבה. אבל הוא לא יכול להמתין עכשיו. הוא היה צריך לחזור אל הנשיא. אז התשובה היא מצוינת, כי ביום, וזו הנקודה שבעיניי הכי חשובה, יש תאריך אחד, אתה שאלת על ה-29. אני אומר, בראשון לחמישי 2019, זה היה המועד האחרון להגשת ערעורי בחירות. מה שהשופט מלצר, יושב ראש ועדת הבחירות, ידע באותו יום, הוא ידע ברמת ודאות מוחלטת, שהתוצאות שהוא פרסם שבועיים קודם ברשומות, אינן משקפות את תוצאות האמת של בחירות במדינת ישראל. אם השופט מלצר, יושב ראש ועדת הבחירות, היה מבין את תפקידו, כפי שאני חושב שצריך להיות תפקידו של יושב ראש ועדת בחירות, הוא היה תופס את הגלימה ורץ לבית המשפט המחוזי ומגיש בקשה להערכת מועד ואומר, חבר'ה, תצילו, היה פדיחה, פרסמנו תוצאות בחירות לא נכונות, 185 קולות שמסיתים את הקף מצאנו, יש קלפיות שיש בהם מסדרים, אולי צריך לפסול אותם, אולי לא, אני עוד לא יודע, תנו לי הערכת מועד שבוע, אני סוגר את הפינה הזאת. ואני מגיש לכם תוצאות חדשות ואני מבקש שתאשרו אותם בבית משפט. הוא לא עשה את זה. ובגלל שהוא לא עשה את זה, בגלל שהוא לא עשה את זה. אם 30 הקלפיות של חקירת המשטרה לא נספרות, שזה בעצם ההמצאה שהשופט מלצר עשה בדיון הזה, מה שאתה טוען בעצם זה צריך למצוא את זה? אם 30 הקלפיות הללו לא נספרות, בל"ד לא עוברת את אחוז החסימה. לא, אז אתה עוברת. מה שאתה אומר, תן לי... יש 61. תן לי לדייק, יש 61 בכנסת. רק כדי להבין את מה שאתה אומר, מה שאתה אומר בעצם זה בוא נייצר אמת מידה אחידה, תקבעו אתם אותה. אם כל מה שבחקירת משטרה צריך להיפסל, בוא נפסול את הכל. אם לא, לא. אבל אי אפשר לבחור אחד ולהגיד אותה נפסול. ואם נכיל את אמת המידה שהשופט מלצר רוצה להכיל בשביל לפסול את הקלפי בקסר הסמיה, העדויות שפורסמו על הקלפיות שהיה תחקיר אצלך, היה תחקיר בארץ, היה בכל מיני מקומות. כן. כל קלפי וקלפי שקראתי עליה דיווח, מה שפורסם לגביה, שידוע לכל הציבור במדינת ישראל, יותר חמור מהקלפי בקסר הסמיה. עכשיו תסביר לנו רק את הסיפור של, מה זאת אומרת דיון בדלתיים סגורות? מה זה שם תיקי עבירות מין? זהו, אז בגלל שזה בחקירת משטרה, לא יכלו למסור את המידע. אז זה ראיות שהוצגו כתוצאה מחקירת משטרה, אבל אי אפשר למסור אותם. בהתחלה זה עוד שיפור, הדלתיים סגורות זה שיפור. ביקשו שזה יוצג רק לשופטים, לא בנוכחות הצדדים. אנחנו כמובן התנגדנו לזה, ואני אמרתי שגם אם אני הייתי מסכים לזה, אני הייתי מצפה שיושב ראש ועדת הבחירות ובית המשפט יתנגד לזה. אנחנו, שופטים ישבו בחדר עם ראיות שרק הם ראו, ויודיעו לנו אחר כך בפקס מה תוצאות הבחירות. מי שמע דבר כאן? מי שמע לערעור בחירות בדלתיים סגורות? הדבר הזה... תהיו מודאגים, יש בחירות, אמרת שיש בחירות עוד מעט? יש, שמעתי על זה. שמעת על זה? שמעתי על זה. תהיו מודאגים, כי אני נכון... רגע, אני חייב לשאול את קלמן בתור... סליחה. עורך דין רוטמן, תן לנו שורה תחתונה, איפה זה עומד כרגע? אז עכשיו... אמר יואב שזה הופך להיות תיאורטי, אז מתי... זה לא הופך להיות תיאורטי, יש לזה השלכות של מימון בחירות, יש לזה הרבה השלכות. נכון, אבל מתי נדע בסוף? תלוי בשופטים, כרגע זה ממתין להכרעת השופטים, לשאלה למה מחכים. אנחנו ביקשנו שהשופטים יבקשו, ייתנו הוראה לוועדת הבחירות, יגידו, תבירו לנו בבקשה את כל הקלפיות שהעברתם למשטרה, ותסבירו לנו למה קסר הסמיה כן, והוא מלפחם תשע לא. אני שואל אותך, הבחירות, אתה כשאתה מכיר ואתה חקרת, בדקת את הנושא. הבחירות האלה האחרונות היו תיאורות? אתה חותם על ה... אני שואל אותך כקלמן, אתה חותם על ההחלטה של מלצר בידיים... לא, התשובה היא לא, אבל לא צריך אותי בשביל זה. כל המספרים שמצביע עליהם פה, עורך דין שמחה רוטמן, אין ויכוח עליהם, אין ויכוח. הדבר אחרי שמטריד כאן זה למה הוא היה צריך לרוץ לבית המשפט. מי שאני ציפיתי שירוץ ראשון, זה השופט מלצר, שאני מיניתי אותו, אני שילמתי לו משכורת כדי שיהיה אחראי על תואר הבחירות. אבל יש בוטים, אתה יודע, זה יותר חשוב. יואב קרקובסקי, עורך דין שמחה רוטמן, תודה רבה. תודה רבה. סקר מיוחד שערך המכון הישראלי לדמוקרטיה מנסה לאפיין את עמדות מצביעי הימין. סוף סוף מישהו מנסה להבין אותך. כן. ואיכשהו זה קשור, הנושא הבא קשור לנושא הקודם. אנחנו תוכנית כזאת שנעה מנושא לנושא, בסוף יהיה קוונטים. כן, זה ממש קשור. כן, זה הכי קל, בכל זאת, אתה יודע, זה הצבעה. והוא צריך להחליט שלום. פרופסור תמר הרמן, שלום. שלום. המכון הישראלי לדמוקרטיה, אוניברסיטה הפתוחה. אנחנו מדברים על סקר שאתם ערכתם בזמן האחרון, שבדק אצל מצביעי ימין מה בעצם?
רצינו לדעת העמדות שלהם בנושאים שנמצאים בלב הדיונים שקשורים לבחירות הקודמות והמתקרבות. החלטנו להגדיל מאוד את המדגם כדי לעסוק בכל מי שנמצא במפלגות שבשעתו היו מוגדרות ימין. כי היום למשל יש שאלה אם גשר היא מפלגת ימין אחרת. אין גשר, לא קיימת. בסדר, אבל אין עבודה. הם הצביעו באפריל ואז יש את העבודה, יש לך את כולנו, שהייתה ספק ימין, ספק מרכז ימין. היום היא הצטרפה לליכוד ולא הוסיפה שום דבר, מפני שבאמת אני אסביר תכף למה. וישראל ביתנו, אלה שלוש המפלגות שכשכללנו אותם בתוך מצביעי הימין וניתחנו את העמדות, ראינו שהם שונים מהגרעין הקשה של הימין, שהוא מורכב ממה שהיה אז איחוד מפלגות הימין, החרדים והליכוד. והימין החדש. הסקר הזה הוא רחב. לא, הימין החדש היה בו חלק מהמצביעים שהיו יותר קרובים בחלק מהעמדות שלהם, למשל כולנו בדברים מסוימים. זאת אומרת, לא כל מי שהצביע ימין חדש וחבר עכשיו בימינה, יהיה בדיוק בעל אותם עמדות, כמו שאנחנו מחכים מהגרעין החדש של הימין. עברתי על כל הסקר המאוד מעניין שלכם. נדמה לי שתי שאלות או שתי סוגיות שעסקתם בהן, יש בהן השלכות על תפיסת הדמוקרטיה, אני חושב. הנקודה הראשונה זה ששני שליש מהציבור הזה, שהגדרנו אותו בגדול, כי אתם הגדרתם כציבור הימין, חושב שרודפים את מערכת אכיפת החוק, רודפת את נתניהו מסיבות פוליטיות. אמת. שזה נתון מעניין מאוד. כלומר, זה כבר לא רק ליכוד, זה לא, אנחנו כבר, אולי אפילו הקיצוניים ביותר בקטע זה החרדים. גם בימין החדש, שאת הכנסתם אותם בסקר כפחות, גם שם 60% אומרים את זה. זאת אומרת, גם שם זה רוב מוחלט, 60% זה רוב ברור. לגמרי. אין ספק שבחודשים האחרונים, יותר ויותר, אנחנו רואים שהפרשנות של המהלך המשפטי הזה נתפסת כפוליטית. וזה תורם מאוד לאובדן האמון במערכת המשפט, כי מערכת המשפט נתפסת כשחקן. יפה, זאת הסוגיה השנייה שרציתי לדבר עליה, וזה האמון בבית המשפט העליון, במוסד היועץ המשפטי לממשלה ובמשטרה, שבכל הקבוצה הזאת שקראנו לימין, האמון נמוך. האמון, שיעור הלא מאמין, שאינם נותנים אמון, יותר נמוך משיעור אלה שכן נותנים אמון. זה אומר שמחנה פוליטי מאוד גדול, שיש סיכוי טוב שגם ירכיב את הממשלה הבאה, בגורמי היסוד של המדינה הישראלית, אין להם אמון. והשאלה אם אין לזה שורשים בזמן, כמו שנאמר. הרי בסופו של דבר כולנו, אנחנו כולנו יצירי המחנות והשבטים שלנו. האם יש לזה קורלציה לעבר, או שזה דבר חדש? או שמלכתחילה המחנה הימין, החרדי, מה שמכונה המחנה היהודי מול המחנה הישראלי, תמיד היה בעמדה ספקנית יותר כלפי מוסדות השלטון? לא תמיד. אנחנו רואים בסך הכל בחברה הישראלית ירידה באמון, ובימין יותר מאשר במרכז ובשמאל, שזה קצת פרדוקסלי, כי לכאורה המחנה שנמצא בשלטון, אין לו אפילו אמון, גם לא בממשלה וגם לא בכנסת. אנחנו מחברים... לא בממשלה, נדמה לי בכנסת. לא, לא, גם בדקנו את זה בנסיבות אחרות. סך הכל, זה גוש שרמת האמון שלו במוסדות המדינה היא נמוכה. זה כאילו הפוך, הרי תמיד אתה צריך לחשוב, השמאל בעולם הוא הספקני, מטיל שאלות לגבי מוטיבציות משפטיות, ודווקא פה השמאל אומר כזה ראה וקדש, והשמאל אומר, והימין אומר, רגע, אני רוצה, אני ספקן יותר כלפי המערכת. את אמרת שגם בסקר שעשיתם בשבוע שעבר גם חוסר אמון בתוצאות הבחירות. ממש ככה. במרץ ובאפריל היו לנו 66% שאמרו שהם מאמינים בתואר הבחירות. זה ירד ל-48.5. זאת אומרת, פחות ממחצית מאמינים שהתוצאות שמפורסמות הן התוצאות שבאמת התקבלו בקלפיות. אבל זה נהדרת של ועדת הבחירות. תוצאות של טורקיה ורוסיה בערך. רק ששם לא אומרים את זה, ולי כן אומרים. לא, נכון, לא, אבל זה מדהים. זאת אומרת, נכון. רוב אזרחי ישראל לא אומרים, נכון. אני סומך... על זה שמישהו ספר נכון את הפתקים. נכון, והם גם שאלנו אותם איפה לדעתכם הפגם, אז יותר אמרו שהפגם הוא בוועדות בהצבעות מזויפות וכפולות, בספירה של הוועדות המקומיות, ובמקום השלישי זה ועדת הבחירות המרכזית, שזה מתקשר לדיון שניהלתם. כן, וזה מאוד מעניין, והם גם לא הוסיפו, אתה יודע, לא הוסיפו, אני צריך לומר, יש שאלה שהם צריכים, לדעתי, במקום להעלב, הם צריכים להתייחס לנתונים הללו ולהבין שמשהו רקוב בממלכת דנמרק או במובן הזה. לגמרי. שהם צריכים לתת תשובות לדבר הזה. מאוד מעניין. אגב, כשאני שאלתי את השאלה הזאת במרץ ובאפריל, אנשים הסתכלו עלייך, הקולגות שלי אמרו, תגידי, את השתגעת? כולם מאמינים בתוך הבחירות בישראל. מה פתאום שואלים את זה בכלל, ברור. מה פתאום את שואלת את זה? עכשיו באים תחקירנים, את מבינה? פרופסור תמר הרמן, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה.
הפסקה קצרה, מיד אחריה יוצר הסדרה שנאת מוות יהיה כאן. בגיל 14 התחלתי פשוט להפסיק לאכול. אולי לא יכולתי להגיד שרע לי, אבל יכולתי להשמין ואת זה ראו. סליחה על השאלה, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. אני טעוניה, טעוניה רובר. אני שחקנית, דוגמנית, מנחת טלוויזיה. נולדתי באתיופיה, הגעתי לפה ילדה בת 3-4. ככה הם גרים כאילו? כן, כן. אנחנו גם גרנו ככה? אפילו יותר גרוע. OMG! של סבא, את זוכרת את זה? לא, תראי את אימא. אני לא שכחתי. בישראל אני אתיופית, ופה אני בעצם ישראלית באתיופית. טיול שורשים, הערב, 9:35. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. ניצחון ענק, ענק של נבחרת ישראל. 4-2 על אוסטריה. יופי של מסירה. איך זה נגמר הפעם? בוא נחזר אשת! האיש הזה, אין לו מעצורים! ערב חלומי לכדורגל הישראלי. מוקדמות היורו, ישראל נגד צפון מקדוניה. חמישי, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות ומטבחים. It's all about people. נובו מטבחים. סטאר 7. תתרגלו לישון אחרת. לישון עם סטאר. בית בלב. בית דיור מוגן מפואר בפתח תקווה. הבית שלך. שנאת מוות, סדרה חדשה תיעודית בערוץ 8, ונמצא איתנו היוצר, ידידי, רון כחלילי, מה שלומך? שלום. בוא נראה קטע, ברשותך, בבקשה. בחירות 2019, להבות השנאה לערבים מגיעות לעוצמות שטרם נראו פה. הרמטכ"ל לשעבר, בני גנץ, מתפאר במספר המחבלים שנהרגו במשמרת שלו. אני אומר שאנחנו צריכים להיפרד מהפלסטינים. אנחנו מאמינים בלהיפרד. אבי גבאי, מי שאמור היה להיות שמאל, מדבר על היפרדות של שני העמים, ולא חלילה על שותפות ושוויון. נתניהו, שהפך את השנאה לערבים לכלי לגיטימי, חותם על הסכם מתוקשר עם עוצמה יהודית, הקוראת לטוהר הגזע, טרנספר וטיהור אתני. נתת? Welcome to Israel. רון, אני רואה את הקטע הראשון שלך לבני גנץ, ואני אומר, אצלך מחבלים וערבים, זה היה נוח? אני חושב, תשמע, זו שאלה מורכבת. הוא לא מדבר על ערבים, הוא מדבר על מחבלים. הוא מדבר על מחבלים, אבל אנחנו יודעים שאין הבדל מבחינת הציבור בישראל בין מחבלים. בעיניי יש הבדל, בעיניך אין הבדל? בעיניך. אני חושב שאם אתה הולך לישראל הגנרית, כלומר לרחוב ממש, אתה לא מוצא ממש הבחנה בין ערבי 48 ל-67, בין ערבי כזה לערבי כזה, וגם בין מחבל לבין ערבי. ערבי הוא ערבי ודינו מוות. זה מניע מאיתנו. אתה יודע, נקודת הפתיחה של הסדרה שלי הייתה מחקר שעשה פרופסור סמי סמוכה, אוקיי, מאוניברסיטת חיפה. הוא בודק את יחסי היהודים והערבים מאה שנות ה-60, והוא מצא שיותר מאשר במלחמות, יותר מאשר באינטיפאדה הראשונה ובאינטיפאדה השנייה, 2017-2018, היו שנות השיא של שנאת הערבים. ואתה שואל את עצמך, איך מודר רגע שנייה? מה זה, מה זה? רון, אבל צריך לתת לזה, אתה יודע, בוא תן מסמרות. איך אתה קובע ש-2017-2018 יותר שנאה? בסדר, מה איך הוא קובע? לפי טקסטים בפוסטים בפייסבוק? לפי מה? לפי מעשים? לפי מפגשים, מפגשים, מחקר אמפירי, אוניברסיטה, באמת הוא הגאון, המומחה הכי טוב, הכי ותיק בעניין הזה. אבל איפה? מפגשים אישיים
עם אנשים, אין לי מושג מה מספר האנשים. אין לנו מלחמה פה באופק, זה לא... נגיד אם אתה מדבר שנת 2014... אבל יש נסיבות, אבל יש נסיבות. למשל, למשל, ממשלת ימין נטו. למשל, רשתות חברתיות. שנתח הרבה כסף אי פעם למגזר הערבי. תשמע, הימין ויחסו לערבים זה סיפור מעניין. ביבי ויחסו לערבים זה סיפור מעניין. כי מצד אחד, יש לך למשל את החלטה 922, החלטה היסטורית בכל קנה מידה שהשמאל לא עז לעשות. אוקיי? נותנת 15 מיליארד שקל לציבור הערבי אחרי שנים של ייבוש, ומסירה חסמים בתחבורה, בחינוך, בתרבות וכו' וכו', בייצוג וכו' וכו'. ומצד שני, מה שמביא אגב לזינוק, לפני כמה חודשים היה כותרת בעיתון הארץ, זינוק של 85% בהשכלה הגבוהה בקרב אזרחי ישראל הערבים. זה מצד אחד, ומצד שני, יש את המקל, הסתה. ערבים נוערים, אינתיפאדת ההצתות, ואום אל-חיראם, יש כל הזמן. תשמע, אני כופר בכל מה שאמרת עד עכשיו. אוקיי, שזה נחמד. כן, הסיפור בעיניי הוא הפוך לחלוטין. אוקיי. בחרת את הצד הלא נכון של הסיפור. למה הצד הלא נכון? אני אתן לך שתי דוגמאות, אני אתחיל מה שקורה ביהודה. מה שזה לא צד שלך זה צד לא נכון אגב? לא, אני מביע את דעתי. כן, אוקיי, אז למה אתה אומר שזה צד לא נכון? דעתו זה הצד הלא נכון, בבא לזאת. לא היה ברור, אני שואל רק את מה שאני חושב, בסדר? שאני אתן לך, קח את זה בשני מקומות. אני אקח קודם כל את מה שקורה ביהודה ושומרון. אין יישוב יהודי ביהודה ושומרון שאין בו קורבנות טרור, של טרור ערבי. אין יישוב כזה. אין בית ספר ביהודה ושומרון שאין בו כיסא ושולחן חסרים כי ילד נרצח בו. בעולם, מדובר בעשרות שנים, בעולם כזה הייתי מצפה לראות מעשי נקמה ושנאה על בסיס כמעט יומיומי. אין כמעט. אין כמעט. כוחות הביטחון עושים את זה עבורכם. אין כמעט. כוחות הביטחון עושים את זה עבור המתנחלים. אני מדבר על מעשי נקמה. לא, אני לא מדבר על מה... אל תכניס לי צהל למקום הזה, לטרור. למה? שנייה, אני מדבר על מעשי נקמה. אין כמעט. פעם בהרבה מאוד שנים יש אירוע כזה. אני אקח אותך לערביי ישראל. אני יכול לצאת במשפט קטן? אני מתעסק בערביי 48. אני חוזר לשם, בסדר? עזבתי אותו ושמרון, אני חוזר למקום הזה. מאות ערבים ישראלים, מאות ערבים ישראלים היו שותפים לפעולות טרור נגדנו, שניסו לרצוח אותך, אותו ואותי. לפי מה אתה אומר? נתונים. לפי, איזה נתון? תקשיב. שאלת אותי מאיפה הבאתי את הנתון של פרופסור סמי סמוכה? אני שואל אותך מאיפה הבאת את זה. כך רשימה של יישובים ערביים שיצאו מהם מחבלים בעשור, עשור ורבע האחרון. כן. ערערה, אבו סנן, בענה, לוד, בקה אל גרבייה, יפו, דיר חנה, סכנין, יפיע, ג'לג'וליה, כפר קנה, כפר מנדה, תמרה, איבלין, אום אל-פחם, רעק, פורידיס, קלנסווה, מג'דל קרום, דבוריה. מחבלים של דאש, מיפיע, מסכנין, מחורה, מאום אל-פחם, ממושרפה, ממשפרה, מנצרת, מאקסל. אלה מחבלים שאתה קורא להם ערבי 48. ועכשיו אתה שואל אותי... רגע, הנה, אני מגיע לשאלה. אתה אומר לי, למה אתה שונא אותם? עכשיו, אני אחד לא שונא אותם, ואני תמה על עצמי, איך אני לא שונא אותם? א', שנאה מורכבת מכמה מרכיבים. שנאה היא הדבר, האחרון. כדי לייצר שנאה, אתה בעצם צריך, א', לא לדעת שום דבר, בורות. בורות מייצרת בדרך כלל שנאה. אין, אני יודע. שנייה. בורות מייצרת שנאה ופחד גם מייצר שנאה. זה שני אלמנטים מאוד מרכזיים בייצור של השנאה. ולכן אני מבין אותך. לכן אני מבין גם את הישראלים. תשמע, אני הבאתי שיקוף בעצם של החברה הישראלית. פירקתי אותה לגורמים. ובדקתי כל אחד עד כמה הוא שונא, למה הוא שונא, והאם יש סוף לשנאה הזאת. וזה מה שיצא. עכשיו, אתה בא לשליח ואתה אומר לו, בעצם אתה, נקודת המוצא שלך היא לא נכונה. עכשיו אני אומר לך, אם אנחנו מסתכלים אמפירית על הדברים שאתה אומר, כל השמות זה נשמע נורא נורא ארוך. זה ארוך. זה ארוך, זה נשמע ארוך. אבל כשאתה בודק את זה מספרית ובאחוזים, אתה מגיע לאחוז נורא נורא קטן. ישבה פה לפניי פרופסור תמר הרמן. בצילומי הסדרה הזאת, בסוף היא לא נכנסה, אבל בצילומי הסדרה ראיינתי גם אותה. ושאלתי אותה, מה מספר הערבים באחוזים? מה המספר הערבים הישראלים שנגועים בטרור, בשנאה יוקדת שמקימה אותם מהמקום וגורמת להם לעשות פעולה? אתה יודע מה היה המספר שלה? אי אפשר לספור את זה. זה כל כך קטן. לא, מה זאת אומרת? אתה מבין כאילו מה אנחנו... לא. אנחנו לוקחים משהו שיוצא מן הכלל ואנחנו הופכים אותו לכלל. לא, אבל... הכלל שלנו הוא ערבי מחבל והוא ערבי טרוריסט. אני לא מבין. אין לנו את היכולת להסתכל על זה באופן מחקרי. אבל רגע, אני יכול גם... ודאי שיש. כן, זו רשימה של עשור אחרון. ודאי שיש לנו אפשרות. אני אומר, שוב... זה המון מקרים. אם אני אקח גם את מספר היהודים ואני אתחיל להקריא אותם מתל אביב ומיפו ומפה ומרעננה וזה, גם אני אגיע לרשימה מפוארת. רון, תגיד לי משהו. אנס שהיה אונס את אחותך, היית שונא אותו והיית עושה על עצמך סדרה ותוהה למה אני שונא אותו? כן.
כן? כן. מה רצית? שנאה צריך לתרגם, שנאה צריך לפרק, שנאה צריך להעביר את המקורות שלה. אנחנו חייבים להבין את זה. אחרת לאן אתה הולך? לאן אתה מביל אותנו? אני אוהב את הטוב ושונא את הרע. כמה לאן אתה מוביל אותנו? אני אוהב את הטובים ושונא את הרעים. מי קבע שהם רעים? אלה? מי קבע? עזוב אותם, עזוב אותם. הם היוצא מן הכלל שאינו מעיד על הכלל. מי קבע שהם רעים? מי קבע? המדינה קבעה? לא. המדינה הסתירה אותך לסינת הרעים. מי קבע את הדבר הזה? למה אנחנו החלטנו שהם הרעים? מי שמזדהה עם האויב של יורה. אני רוצה לקחת את הדיון העקרוני. בוא נצא את זה רגע. הרי מה מדובר פה? מדובר פה על מדינת הלאום היהודית היחידה בעולם. שבתוך מדינת הלאום היהודית היחידה בעולם, שאני לא יודע מה עמדתך לגבי מדינת לאום, אני מכיר אותך. אני לאומי ביסודות מסוימים. כן, אבל זה לא, אם הייתי בא ואומר לך, רון, האם אתה רואה את מדינת ישראל כמדינת כל אזרחיה לפני מדינה יהודית, זה פתרון עדיף עבורך? בתנאי שימצא פתרון בתוך מדינת כל לאומיה גם ללאום היהודי. כן, אבל מראש אנחנו יוצאים, בוא נפרים, רון. אנחנו יוצאים משתי נקודות מבט שונות לחלוטין. אנחנו מהנקודת מבט הציונית, אתה כבר לא... אני ציוני ביקורתי. אבל אתה רואה שאתה נגד... אני בעד בית לאומי, בית לאומי לעם היהודי, אבל השאלה באיזה קונטקסט. אתה מסכים איתי, אתה מסכים איתי. תראה, קודם כל, נהדר, תראה איזה אמוציות הדיון הזה מוציא. אבל יש פה הרי בסופו של דבר שני עמים שנאבקים על אותה כברת... טרגדיה. אני לא חושב שזה נגוע בגזענות. אנחנו בני אותו, אנחנו... גנטית אנחנו הכי קרובים בעולם. הסיני לא סינה גזענית, היא לא סינה לערבית. שאתה לא מכניס ערבים לבריכה, או לא מכניס... מי לא מכניס? כמה כאלה יש? אתה ספרת. אתה ספרת שלא רוצה שאני אספור לך? באר שבע, וכיבוד גן שמואל, וירושלים, ותל אביב. אני נגדם. אבל זה אותו דבר, אתה מבין? אם אני עושה ספירה, כמו שאתה עשית, גם אני עושה איזה סוג של דמגוגיה. שמה? למה? לא, אני נגד כל אלה. כמה אתה שומע מאלה שמקיים את כל הטרור הזה? אהוב ליבי, אני אומר לך שאנחנו צריכים לפרק. יש פה שנאה יוקדת בין שני הגופים האלה, שמרכיבים את אותו חבל אדמה. אתה יודע, אני אמרתי לך את זה פעם. בוא נלך למחנה יהודה, אמרתי לך, כל אלה שמדברים אצלך בתל אביב, ערבים, הרי לא יודעים ערבית, ולא, זה, אתה תלכתי למחנה יהודה, סלח לי על הדמגוגיה. ברמה האישית אין סינה. ברמה האישית אני יכול לדבר פה גם עם כל ערבים, ואני אחבר אותו, אבל אני גאה במדינה שלי, ובזה צריכה להיות פה מדינת לאום יהודי. תשמע, יש הבדל נורא גדול בין המרכז הלבן והסווה, שמזוהה כשמאל, ליברלי, לבין הפריפריה. ככל שאתה יוצא לכיוון הפריפריה, נקודות החיכוך של האזרח הגנרי הישראלי עם הערבי, הרבה יותר גדולות. הם נלחמים על אותה כברת אדמה, על אותו בית, על אותה משרה באוניברסיטה, על אותו מקום עבודה. ברור שהלהבות יגיעו למקומות יותר, יותר, יותר בעייתיים. זה ברור לי לחלוטין. טלוויזיה, אני לא בא לנקות את השמאל למרות שאני שמאלני. אני בא לבוא ולהגיד שיש שנאה יוקדת בכל שיטה ישראל. טוב, יצרת עניין, מה אתה רוצה? עשית עבודה. אתה יודעת אם תיזר פה שתכם עם הריב הזה. אני הייתי שם את זה תודה רבה. תודה רבה. הפסקה קצרה עומד אחרי ענקית הקימונאות. קימונאות. אמזון מגיעה בשבוע לישראל, שבוע הבא, והשוק נכנס למגננה. אימאלה. התחזית בחסות. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר. נובו מטבחים. It's all about people. נובו מטבחים. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר. נובו מטבחים. It's all about people. נובו מטבחים. אני מוציא. המהפכה החוקתית הביאה לשינוי במעמדה של הרשות השופטת. בית המשפט יש סמכות לקבוע שאין תוקף לחוק של הכנסת. הם מתאהבים יותר מדי, בעצם לקחו לעצמם יותר ויותר סמכויות. היום זה גוף שמשתתף באופן פעיל בניהול המדינה.
בג"ץ הוא פוליטי. אתם שמאלנים, אז הם נותנים החלטה כזאת. הכי מרגיז אותי, הייתי אומר, זה הפער בין הדימוי לבין המציאות של בג"ץ. מבחן בג"ץ, סדרת כתבות מיוחדת, השבוע בחדשות הערב, בכאן 11. הערב נדבר על כוונתה של פייסבוק להסיר את ספירת הלייקים ומה זה יעולה להערכה העצמית שלנו. ונעסוק גם בהצגה אודות הטייסים שתרגמו את ההוביט לעברית בשבי המצרי. נארח את אומנית סיגלית לנדאו ונדבר על מצעדי העשור בגלגלץ והסערה שעוררו. גאולה ולונדון הערב, כמו בכל יום 7:20, כאן 11. היי, טוטו, טוטו, בואו, כל בסדר, טוטו, אתם נותנים את הקול שלכם לשיר העשור. כאן ג' מציגה, מצעד העשור הרשמי של ישראל יוצא לדרך. היכנסו עכשיו לאתר כאן, דרגו ואולי תזכו בקורקינט חשמלי. מצעד העשור הרשמי של ישראל, ערב ראש השנה, כאן ג'. התוכנית בחסות האחד רוצה לבלות, השני רוצה לחיות. דרמה שתחמם לכם את הלב. לב משוגע, בקולנוע. נובו מטבחים. It's all about people. נובו מטבחים. לא עשינו מספיק קניות עד עכשיו. אז הנה, לכבוד היום הולדתי המתקרב, הוא בא בספטמבר, לא אגיד את התאריך המדויק. ג'ף בזוס החליט להעניק מתנה לכל עם ישראל, ואמזון ב-12 בספטמבר. דוקטור עניר טל, שלום. שלום. מרצה בכיר במרכז האקדמי למשפט ועסקים, מומחה לכלכלה התנהגותית. זהו, אמזון מגיעה לפה. מה זה אומר בעצם? כי גם עד היום הזמנו באמזון, אז מה... זאת אומרת שכל הישראלים מארצות הברית יכולים לחזור עכשיו. לא, אבל באמת, מה ביג דיל? סך הכל גם עכשיו יכולנו להזמין באמזון. כן, יש חלק מההצלחה הגדולה של אמזון זה בזמינות של השירות שלהם. בעובדה שאתה יכול להזמין בארצות הברית מוצר ולקבל אותו לסף הדלת תוך יומיים ובשווקים מסוימים תוך כמה שעות. ואת האפשרות הזאת עוד לא הייתה לנו כאן. אבל מה, אבל אני, אם אני מבין נכון, הם הולכים לפתוח פה ממש מרכז שירות שבו יגיע כל המוצרים שלהם, או שזה נכון לקימונים הישראלים שיהיו בתוך אמזון, שהם יספקו את הדבר הזה. איך זה הולך להיות? תראה, בשוק, שאלה באיזה מודל הם מתכוונים לפעול כאן. בשוק האמריקאי, הם מספקים את השירותים שלהם גם למה שקוראים third party sellers, מוכרים צד שלישי, ולכן גם הם לא בהכרח ממוטטים עסקים מקומיים. מה יהיה פה? מה פה הולך לקרות? מה פה? מה הדגם שלהם פה? הם, לדעתי, באופן הדרגתי, כנסו למודל דומה לזה שהם מפעילים בארצות הברית ובאירופה. הם הרי פועלים גם בבריטניה וגם בגרמניה. כל מה שנמצא באמזון אני אוכל להזמין ולקבל בזמינות מהירה? אני לא בטוח שזה יקרה במיידי, אבל בסופו של דבר, עכשיו, לא כל שוק שהם נכנסו אליו הם הצליחו. בשוק הסיני, למשל, הם נכשלו בגלל מתחרות מקומיות. כן. צנחו לפחות 100% מהאונליין סיילס והחליטו לצאת ממנו בשנה שעברה. אבל פה אני שואל עכשיו את השאלה, אתה יודע, אני אמנם מאמין בשוק חופשי, אבל פה זה לא משחק פייר. כי מוני ישראלי לא יכול להתמודד עם העוצמה של אמזון. אמזון זה עדר פילים ביער שדורס נמלה. יש להם יכולת מיקוח, יש להם אוברהד יותר נמוך. זה נכון, אבל בסופו של דבר, כשמסתכלים על הגודל שלהם בשוק, גם בשווקים שבהם הם מאוד מצליחים, כמו השוק האמריקאי, שבו הערכות הן שהם שולטים בין 30-50% מהמחירות האונליין, כשאתה מסתכל על הנתח שוק שלהם בשוק הקמעונאי בכללותו, זה לא שהם שם הפיל הגדול, וזה גם חלק מהטיעון של ג'ף בזוס כשמדובר על חקירות אנטי-טראסט נגד אמזון. בגלל עוצמה והגודל שלהם, אבל בכל זאת, הקמעונאי הישראלי, אני מבין, יש לחץ. לא העלו פה את המע"מ, היה פה ניסיון גם במשרד האוצר, ובסופו של דבר, חנויות ישראליות נפגעות בצורה משמעותית מקניות אונליין. בטוח, ויפגעו גם כתוצאה מהכניסה של אמזון, אבל זה לא אומר שהם ימחקו ולצרכן בסופו של דבר... יצטרכו למצוא שיטה חדשה. בדיוק. בערך כמו שמצאו חנויות עצמן מחדש, אם מי שמצא כשהתחילו הקניונים. זה תמיד טוב לקנות אצל ישראלים, ותמיד טוב ללכת, הנה, אני אעשה פה זה, לקנות תוצרת ישראל, ולקנות אצל סוחרים ישראלים. בדיוק. אם אתה מציע סחורה ייחודית באופן ייחודי, אז... דוקטור, תודה רבה, תודה. העתיד שייך לקוונטים, למחשוב קוונטים. מה זה בכלל קוונטים? תכף נבין. שלום,
שלום לפרופסור חגי אייזנברג, מכון רוקח לפיזיקה, אוניברסיטה העברית, חוקר תורת הקוונטים. שלום. עד כאן דייקתי, לא עשיתי חלקי קוגן. מצוין. טוב, בוא, אנחנו רוצים לדבר על מחשוב קוונטי, אבל לפני שאנחנו נגיע למחשוב קוונטי... בוא נסביר מה זה. קודם כל, מה זה קוונטי? אוקיי. תורת הקוונטים היא חלק מהפיזיקה הקנונית היום שלנו, שאנחנו משתמשים בה, כאשר היא מתארת בעיקר את מה שקורה בעולמות הכי קטנים, המיקרוסקופים. אלקטרונים, אטומים, פוטונים, יונים, כל מיני יצורים קטנים שאנחנו מורכבים מהם, הם מתנהגים לפיה. מה זה אומר? אנחנו מכירים פיזיקה של יום-יום, דברים נופלים כשאנחנו עוזבים אותם, מתנגשים, עושים נזק, זרמים חשמליים, מדליקים מנורות, לזה אנחנו קוראים פיזיקה קלאסית. אנחנו רגילים, חווים אותה יום-יום. כשיורדים לעולם המיקרוסקופי הקטן מאוד, כל מיני תופעות מוזרות קורות, שונות ממה שאנחנו רגילים, תורת הקוונטים היא זאת שמתארת. מה הדוגמה? יש מספר דוגמאות, אולי הדבר הכי חשוב להגיד זה שבעולם הקוונטי מערכות יכולות להופיע במספר מצבים בו זמנית, מצב זה מילה פיזיקלית כללית, אבל לדוגמה מקום. אלקטרון יכול להיות בשני מקומות באותו זמן, זה משהו לא נתפס כי אף פעם לא ראינו אותי יושב מימינכם ומשמאלכם באולפן באותו זמן. אבל בתוך התא של הגוף, בתוך הגוף שיש את כל הדברים, אז הוא יכול להיות... כן, הוא בוודאי יופי. אבל אין גם את העניין הזה, אנחנו בדרך כלל מזהים את תורת הקוונטים גם עם החתול של שרדינגר, שבעצם התצפית של החוקר על ה... שרדינגר ניסה להגזים את העניין הזה של אלקטרון, והוא בנה מין מערכת שמגבירה את זה מהעולם המיקרוסקופי כדי ליצור איזשהו פרדוקס. הוא לקח איזשהו אטום שנמצא בשני מצבים, יצר איזו קופסה מורכבת שמעבירה את החתול לשני מצבים. והחתול, הוא בחר לו שני מצבים של חי ומת כדי להראות את האבסורדות שלנו. אבל בעצם זה להגיד שהתצפית שלנו בעצם משפיעה על מה... הסוף של העניין, כן, כי אז אנחנו אומרים, אף פעם לא ראינו חתול שהוא גם חי ומת. האמת היא שגם אם נסתכל על אלקטרון, האם הוא מימין או משמאל, אף פעם לא נראה אותו גם וגם. תמיד שנסתכל על משהו, נראה אותו רק באחד מהמקרים. והמצב שנראה בסופו של דבר, לפי תורת הקוונטים, הצורה שאנחנו מקבלים אותה, התוצאה תהיה אקראית. ועל זה אמר איינשטיין משפט ידוע, אלוקים לא משחק בקוביות. זה האקראיות שתורת הקוונטים הוסיף על הטבע. עכשיו, אבל פה אנחנו מתקדמים, כי נגיד יש את העולם התיאורטי שלכם, של הקוונטים, שאתם עוסקים בו, הפרופסור, המומחים וכולי. עכשיו אנחנו מבינים שזה, מה שמדברים, זה העתיד. הקוונטים הולכים בצורה לשנות את עולם המחשוב. איך מכניסים עולם פיזיקלי תיאורטי? במילים אחרות, למה זה חשוב לנו? אוקיי, אז ניתן איזה שני משפטים של היסטוריה. תורת הקוונטים היא תורה כבר בת 100 שנה, פחות או יותר, שבקופנהגן, כל הגדוילים, זה איינשטיין, דה ברולי, אייזנברג, כולם ישבו, ניסחו אותה. לקח איזה 20-30 שנה והיא התחילה לחדור לטכנולוגיה, מה שאנחנו היום קוראים המהפכה הטכנולוגית הראשונה. למעשה זו הופעה של שני רכיבים קטנים, שכולם מכירים את השם שלהם, טרנזיסטור ולייזר. למה זה טוב, טרנזיסטור ולייזר? למעשה טרנזיסטורים, כל עולם המחשוב, האינפורמציה, העיבוד מידע. האלקטרוניקה, הכל. כל האלקטרוניקה בנויה על טרנזיסטורים. לייזרים הם המהות של כל האינטרנט, כל העברת המידע עובדת על לייזרים. שניהם ביחד הובילו למהפכת המידע של שנות ה-80, שנות ה-90. היום אנחנו מושפעים בצורה יוצאת דופן מהמהפכה. לזאת אנחנו קוראים המהפכה הראשונה. ב-20 השנה האחרונות הבנו עוד שלב, עוד נדבך, שאנחנו יכולים להכיל חוקים קוונטיים גם על מערכות שאוצרות מידע. ולאחסן מידע במין מערכות קוונטיות כאלה, אם אנחנו במערכות הישנות מאחסנים מידע במה שנקרא ביט, וביט זה יכול להיות זרם בטרנזיסטור, פולס חשמלי, פולס אופטי, מה שזה לא יהיה, אבל אנחנו מאחסנים אותם באפס או אחד. זה הבינאריות. זה הבינארי הקלאסי, אז נקרא לו קלאסי, הוא או אפס או אחד, וזה כל מה שיש לנו. אם אנחנו בונים את האפס והאחד שלנו ממערכת קוונטית, ממין טרנזיסטור קוונטי, ויש לנו כמה מועמדים היום לטרנזיסטורים האלה, אנחנו מקבלים מערכת שיכולה לאבד מידע מסוג חדש ולעשות דברים חדשים, בעיקר בתחום התקשורת ובתחום העיבוד. אם אנחנו מאבדים מידע עם מערכת כזאת, אנחנו קוראים למכשיר הזה מחשב קוונטי. אם אנחנו מעבירים מידע בצורה הזאת, אנחנו קוראים לזאת מערכת תקשורת קוונטית. אבל תן לנו, את התחושה של האדיוטות, מה זה אומר? כלומר, אנחנו יודעים שנגיד לפני 20 שנה היית צריך איזה חדר ענק כדי לתחזק מחשב, את הזיכרון של המחשב, והתקדמנו, אנחנו היום בקצב שמאיץ את עצמו. שהטלפון שלך כבר מכיל
אתה יותר חזק מהמחשב שלכם. מהמחשב שהיה ב-IBM בשנות ה-70. נכון. נו, מה הקוונטי מתאר? אז היום בעידן הקוונטי אנחנו, שוב, אנשים בספק אם אנחנו במקבילה של שנות ה-40 או שנות ה-50 של המחשוב הקלאסי. זה ברור שאנחנו ממש ממש בתחילתו, ובאמת זה לוקח חדרים שלמים ומחשבים שעולים מיליארד דולר. לך איתי בדמיון, מה זה יכול? תן לי מחשבה שאפתנית, שעולה בפנטזיה, מה אפשר לעשות עם מחשוב קוונטי? אז האמת היא שלא מעניין אותנו הגודל והמחיר, מעניין אותנו באמת מה אפשר לעשות איתם. אז עם מחשבים קוונטיים אפשר לפתור כל מיני בעיות, שמחשבים קלאסיים פשוט נחנקים עליהם. אתה תיתן בעיה כזאת למחשב קלאסי, יכול להיות שיגיד לך, אוקיי, חכה עכשיו 5 שנים אני אתן לך את התשובה. זה לא פרקטי להמון בעיות. יש בעיות מאוד מאוד חשובות שמחשבים קוונטיים הראו אותם כבר ב-20 השנה האחרונות, יפתרו כשיהיו כאלה מחשבים פול סקייל, יפתרו אותם בצורה פנטסטית מאוד מהר, בעיות של תכנון חומרים חדשים, בעיות של אופטימיזציה של מערכות מאוד גדולות, של מפעלים גדולים, פריצה של כל מיני קודים סודיים בצורה מאוד יעילה. בקיצור, העתיד שייך לקוונטיים. פרופסור גיא איזנברג, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה. זהו, עד כאן תוכניתנו לערב זה. אנחנו מחכים לכם בכל זמן שתרצו בערוץ של כאן חדשות ביוטיוב, גם באתר, גם ביישומון של כאן. לעדכונים שוטפים, עקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר, ועכשיו, ערב טוב למואב ורדי.